צהריים טובים לכם ממגרשי אתוס בחיפה, כאן ממש בכניסה לחיפה, לא רחוק מאיתנו, אצטדיון סמי אופר. עוד מעט יחל המשחק בגביע המדינה, בו תארח בני פורדיס את הפועל רעננה. פורדיס מליגה א' צפון, הפועל ראשון לציון כמובן בליגה הלאומית. עוד מעט נעשה לכם הכרה עם ההרכבים של שתי הקבוצות, רק נספר לכם שהמגרש ממש בסמוך לחוף הים, ולכן אנחנו כאן במקום מאוד מאוד פתוח, עם רוח חזקה. היה כאן מבול לפני מחצית השעה, יש סיכוי שגם עכשיו יהיה לנו גשם. משטח הדשא הוא דשא, הוא לא דשא סינתטי, לא ברמה הכי גבוהה, אבל בהחלט אפשר לשחק. ואנחנו כמובן ניתן לכם את ההרכבים, נעשה לכם הכרה עם בני פורדיס, שהם ליגה א', ישחקו היום בתלבושת אדום לבן. השוער הוא רני עודה. שחקני ההגנה, מוחמד נוג'ירת, אלי זבידת, יוסף מראי ותאיר קנעני. בקישור רמי דר, מוחמד אוואד, חמוד הג'ברין ומוחמד אבורס. גם מחמוד אבאס, שחקן של הפועל תל אביב ליגת העל לשעבר, משחק בהרכב של בני פורדיס, ובהתקפה חסיב אבו רוקון. ראשון לציון תשחק עם שלושה בלמים, הנה יצאנו לדרך, עם שלושה בלמים, השוער הוא יונתן שבי, שלושת הבלמים, עמית מוסרי, אלון שאולסקי ואמיל אדרי, המגינים דן כדורי ושחר מזרחי, בקישור דולב בלולו, שחר ברניה ושון מלכה, ובהתקפה עדן שרם וגל אסולין. השפטו כאן במשחק השופט המרכזי יוני קלאז, עוזרים לו דורון יואבו ואז אבאס, שופט רביעי מג' רושרוש. נציין גם את המאמן של בני פורדיס, שבאמת קיבל אותנו בצורה טובה והתקן אותנו מה הקבוצה עשתה עד עכשיו. הקבוצה הזאת עברה בגביע שתי קבוצות, את בני זלפה ואת הפועל טייבה. במשחק האחרון בליגה היא שיחקה מול טירה, אחת הקבוצות הטובות ביותר בליגה א', מועמדת לעלות לליגה לאומית, הופסה 5-0. המאמן הוא פעיד חסון, עוזר לו אדם זועבי, מאמן השוערים הוא קיואן קיואן, ואנחנו כאן עם המשחק הזה, שערים בוודאי, אתם יודעים שיהיו לנו גביע המדינה, משחק אחד עד הסוף, או 90 דקות, או 120 דקות, או כדורי הכרעה מ-11 מטרים. קר היום בחיפה, קר מאוד, 15 מעלות, אנחנו לא מתלוננים, למרות שאנחנו לא בעמדת שידור כמו שצריך, אבל אנחנו נעשה את המקסימום בכל מזג אוויר, בכל תנאי, להעביר לכם את השידור כמו שצריך. שתי דקות מן הפתיחה, עדיין כמובן 0-0, הניסיון עכשיו של בני פורדיס לצאת קדימה, ואנחנו עכשיו עם שון מלכה. הכל מתחיל מהגנת ראשון לציון עם מוסרי. כדורי, שוב מוסרי, מוסר לבלם בצד ימין שאולסקי, יוצא קדימה, הנה כדור ארוך טוב מאוד לעברו של כדורי. מה יעשה כדורי? לוקח לאמצע, מנסה לעבור, עובר שחקן אחד, רגל שם של בני פורדיס. הנה ההזדמנות, אבל הגנת, הפעם הגנת פורדיס מצליחה. אדרי, אבל הכדור כבר בצד שמאל אצל אבורס, מספר 11. הנה מנסה אבורס, וזה כדור חוץ לזכותה של פורדיס. קרוב לדגל הקרן. אם תראו את הדגל של הקרן, את העוצמה של הרוח, שם אתם מקבלים בוודאי את המשמעות של הרוח החזקה כאן, שאנחנו מאוד מאוד קרובים לחוף הים של חיפה, עם גלים סוערים ביותר. בהחלט חורף היום, ואנחנו במגרש פתוח לחלוטין, וזה יכול להשפיע גם על מעוף הכדור. המגן השמאלי, תאיר קטעני, ייקח את הכדור, כבר השחקנים בתוך הרחבה. שוב כדור חוץ, הפעם של ראשון לציון. כדור חוץ ראשון לציון, ייקח את הכדור המגן הימני שחר מזרחי. כדור ארוך, בדרך שם קטעני את הגוף, נוגח קדימה, עדיין הכדור אצל פורדיס. הנה התקפה של המגן הימני מוחמד נוג'ירת, מספר 12. מעלה כדור טוב לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה. בעיטה מרחוק, עדיין פורדיס בהתקפה.
נוג'יראת משאיר את הכדור לג'אברין אחורה ליוסף מראי מוחמד אוואד ימינה לבלם זבידת עוד ימינה לנוג'יראת הנה הכדור שלו קדימה כדור חוץ מסמן השופט קלאז יוני קלאז הוא השופט המרכזי כאן היום חוץ לראשון לציון קדימה כדורי לעברו של עדן שרם עדן שרם מבצע עבירה כדור חופשי לטובת ההגנה של בני פרדיס מוד הבאס, כדור טוב יש נבדל ראינו את הכוון הקרוב אלינו אז אבאס, זה שמו של הכוון הקרוב אלינו מניף את הדגל וכבר ראשון לציון תצא קדימה אמיל אדרי ולקבל ברניה מוסר את הכדור ימינה לשחר מזרחי אדרי אחד משלושת הבלמים, בלם בצד שמאל עם רגל שמאל, מוסר את הכדור לכדורי עדיין לא עוברים את קו מחצית המגרש עמית מוסרי, שון מלכה, גם הוא מוכר מנסה לעבור שם, לא מצליח, גם אין עבירה הכדור עכשיו שופט השורק השופט לעבירה לטובת שון מלכה ממש על עיגול האמצע, לזכותה של ראשון לציון שאולסקי מוסר את הכדור לאדרי עכשיו הנה שאולסקי עם כדור ארוך לעברו של עדן שרם עליו הבלם מספר 5 זבידת שרם מתגבר על זבידת האם זבידת שם רגל? שם רגל קרן או החוץ מיד נראה כדור קרן בסופו של דבר הכוון הרחוק אלינו מסמן כדור קרן לזכותה של ראשון לציון שון מלכה הוא עם רגל שמאל יבעט ברגל ימין זה כדור קרן מסוכן לכיוון השער הרבה שחקנים בכתום של ראשון הנה הכדור עולה הנה הנגיחה והכדור עובר לו שם על יד ובסופו של דבר כדור מקו 5 המטרים לשוער של בני פרדיס רני עודה מסודרת טוב על המגרש, הקבוצה מליגה א' שחקת בהחלט משחק התקפים, ארבעה בהגנה, שלושה קשרי אמצע, שלושה שחקני התקפה, שניים על הקווים יפה מאוד, אין חשש, גביע, משחקים, נהנים, תוצאה תהיה השתה הנה עודה השוער, כדור שמאל, הטוב מאוד למגן השמאלי, תאיר טעני מנסה אבל שון מלכה חוטף אילן שאולסקי מחזיר אחורה לשוער יונתן שבי שמאלה מקבל הבלם השמאלי אמיל אדרי יוצא קדימה אדרי שוב זה שאולסקי שחר ברניה כמעט מאבד את הכדור הנה פרדיס חוטפת בוא נראה את ההזדמנות עכשיו כדור קדימה מנסה להגיע שם בעיטה מעל השער של הקיצוני השמאלי מוחמד אבו ראס בעט מהאוויר אבל אמנם קצת הגוף לאחור ולכן הכדור יוצא אל מעל השער גם כשאני מסתכל על חולצות השחקנים רואים את השפעת הרוח השפעה בלתי רגילה במיוחד בחורף זה מקבל משמעות גדולה מאוד שאנחנו ליד חוף הים בוא נראה עכשיו עם ההתקפה של ראשון לציון ברנה אחורה למוסרי שמאלה לאדרי בלולו ספר 8 ימינה שאולסקי כדור ארוך של שאולסקי לכיוונו של עדן שרם אבל הכדור פשוט נעצר בדרך בגלל הרוח מלכה מלכה חוטף מכה בפנים והשופט עוצר את המשחק מכות ביום כזה מכות כואבות כפליים לא יותר מזה
תשע דקות כאן כמעט של כדורגל במגרשי אתוס בחיפה, 0-0 בין בני פרדיס מליגה א' צפון להפועל ראשון לציון, סיבוב זין בגביע. המנצחת כאן בסיבוב הבא יכולה לקבל קבוצה מליגת העל. שוב הודה השוער מקבל את הכדור, פרדיס תוקפת משמאל לימין באדום לבן, הנגיחה של ג'ברין, הנה קדימה מקבל החלוץ המרכזי, הבאס לא מגיע, מי שמגיע זה שון מלכה, חוטפת ראשון לציון את הכדור אחורה לשוער יונתן שבי, לא לוקחים סיכון, בעיטה לא מדויקת, כדור חוץ לפרדיס. המגן הימני נוג'ירה תיקח את הכדור, ג'ברין בא לקבל, הוא שחקן גבה קומה, אבל הכדור כל כך לא מדויק, יוצא לחוץ לטובת ההגנה של ראשון לציון. מוסר יתחיל את ההתקפה של ראשון לציון, מעמדת הבלה, מאחור, הקפטן של הקבוצה, שמאלה לאדרי. כדורי, ברגל ימין קדימה, לעברו של גל אסולין, שוב חוטפת פרדיס עם המגן השמאלי, פתח טוב תאיר קטעני, מספר 99, כדור חזק מדי של קטעני, חוץ לזכותה של ראשון לציון, הרוח חזקה מאוד לכיוון צפון, וזה הכיוון שתוקפת פרדיס, והכדורים שמקבלים תאוצה בלתי רגילה במסירה קדימה. אסולין נוגח פעם אחת, הרחקה של הקפטן מוחמד עוואד, שוב עוואד, ג'ברין מספר 7 נוסר לקפטן עוואד, צד שמאל ממתין קטעני, עוצר יפה עליו שון מלכה, בא לקבל כדור רמי דאר מספר 8 של פרדיס, ימין על המגן הימני מוחמד נוג'יראת, שוב אחורה לקפטן עוואד, הנה הכדור עולה קדימה, נגיחה קדימה, אבל קדימה מדי ומגיע על השוער של ראשון שבי. חייבים לציין את 12 הדקות הראשונות, בהחלט במשחק בני פרדיס, ראשון לציון עדיין לא התאקלמה כאן. הנה כדור ארוך עכשיו לכיוונו של עדן שרם, קטעני נוגח, הרחקה קדימה, חלוץ המרכזי אבורוקון ינסה להגיע שם, מספר 9 הנה אבורוקון עם הבלם, אבל נגיחה לכיוונו של שבי. שאולסקי עכשיו יתחיל את ההתקפה, שחר מזרחי, שוב שאולסקי מוסר את הכדור אחורה לעברו של מוסרי מספר 17, צד שמאל הבלם, מצד שמאל אדרי, כדורי מקבל, משאירים לשון מלכה, שחר מזרחי המגן הימני מנסה לעלות כדור לעברו של גל אסולין, לא מדויק, וחוטף את הכדור נוג'יראת, מרחיק את הכדור, הנה הניסיון, שוב מגיע ראשון, אבל הכדור אצל אבורוקון, מלכה, עבירה על שון מלכה, עד עכשיו שון מלכה, השחקן היחיד בראשון לציון שחוטף את העבירות משחקני פרדיס. כדור חופשי לראשון לציון, עדיין בחלק המגרש שלה. מוסרי לאדרי. כדורי. שוב זהו אדרי, מוסרי מספר 17 של ראשון לציון, מוסר את הכדור ימין על הבלם מצד ימין שאולסקי, הוא יעלה את הכדור קדימה, אבל הרחקה של הבלם זבידת, מגיע ג'וברין מספר 7 שמאלה ממתין לכדור עכשיו, שוב ג'וברין מסירה כפולה יפה מאוד, אבל כדור חזק מדי חוץ לראשון לציון. Thank you.
אדרי שמאלה לכדורי. עכשיו הכדור קדימה, אבל שם שם הגוף, ג'אברין, והכדור יוצא לחוץ, חוץ לזכותה של ראשון לציון. שאולסקי ימין על מזרחי. אדרי. דולב בלולו, ימינה לשאולסקי. כדורים הארוכים לא מגיעים היום בכלל לעדן שרם החלוץ, כל הניסיונות אליו. בינתיים הבלמים של פרדיס, גם יוסף מראי וגם אלי זבידה, תוצרים את הכדורים עוד לפני שעדן שרם מצליח לסכן את השער שלהם. ברנע, ימינה, שון מלכה, בלקבל. עכשיו הוא יעבור את כמה חצית המגרש. רגל שמאל טובה יש לו, בוא נראה. מקבל חזרה. אחורה לשאולסקי. התקשה מאוד פה לפצח ראשון לציון, היא גם נגד הרוח וגם עמידה מצוינת של פרדיס. מחמוד אבאס לא מדייק והכדור מגיע לשוער שבי. שוב תתחיל ראשון לציון עם הבלמים שלה. ברנע מקבל. מה יעשה שאולסקי? כדור לא מספיק טוב, נעצר בדרך אצל הקפטן של פרדיס מוחמד אוואד. רמי דאר מוסר אחורה, הכדור יוצא קדימה. רץ אל הכדור מחמוד אבורס, הוא מהיר מאוד, האם הכדור יצא החוצה? בוא נראה, אבורס מבצע עבירה, אבל בסופו של דבר הכדור יוצא לחוץ. הכדור טס היום, מי שתוקף מדרום לצפון. הרוח חזקה מאוד. שאולסקי שוב מקבל חזרה. מזרחי, כדור קדימה, עוד פעם לא מדויק. שוב שחקני פרדיס בהגנה מתמודדים יפה מאוד. ימינה מקבל נוג'ירת, מוחמד נוג'ירת מחזיר לשוער רני עודה. כדור טוב עכשיו. ג'אברין, ג'אברין, הכדור של פרדיס. כדור חוץ של נוג'ירת. ג'אברין מאבד. כדור ארוך לברו של עדן שרם. כבר שלושה שחקני הגנה ממתינים לו. כדורי. בלולו. באמצע ממתין שון מלכה. בוא נראה את ההתקפה של ראשון. אולי עכשיו. מזרחי בצד ימין פנוי. האם זה חזק מדי? כן. חייבים לדייק היום במגרש. כדורים צריכים לבוא לרגל. וראשון לציון מאבד את הכדור, וזה כדור חוץ לזכותה של בני פרדיס. תאיר קטעני המגן השמאלי, קח את הכדור, קבל חזרה, בועט את הכדור לא מדויק, חוץ לראשון לציון. מאמן של ראשון לציון שם, מעודד את השחקנים שלו, זהו ישמעיל אמר. נימן את הפועל כפר קסם, הגיע לראשון לציון, שחקן עבר מצוין במכבי פתח תקווה, הוא המאמן של הפועל ראשון לציון מהליגה הלאומית. שחר מזרחי עם כדור החוץ, לא מגיע שוב הכדור לעדן שרם. מאבק שם באמצע, וכדור חופשי לפרדיס. יוצא מהשער רוני עודה,
השוער. שחקנים ממוקמים כולם 20 מטרים מן השער. האדום לבן של פרדיס, הכתום של ראשון לציון. הנה הכדור עולה, אבל הכדור עוד פעם מקבל תאוצה חזקה מאוד, יוצא החוצה, וזה חוץ לראשון לציון. ייקח את הכדור השוער יונתן שבי. שאולסקי יוצא קדימה. כדור ארוך, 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 ארוך. שוב מגיע מצד לצד אל השוער שבצד השני. הפעם זה רני עודה. כדור ביד למגן השמאלי תאיר קטעני. אלי זבידת בו את הכדור קדימה. נגיחה אחת של ראשון לציון. ברנע נוגח. מלכה אין חוץ. הכדור עכשיו מגיע לעברו של אסולין. האם הוא יצליח להגיע? מגיע אסולין. בוא נראה מה הוא יעשה בתוך הרחבה. מסתובב, מוסר את הכדור לשון מלכה. צריכה לבוא הגבעה, אין מה לעשות במצב כזה. הנה מלכה לוקח לרגל שמאל, מכניס כדור לא גבוה מספיק, והרחקה של הגנת פרדיס. מלכה על הכדור. כדור חופשי לזכותה של פרדיס. אם עכשיו מלכה היה מצליח להרים כדור, הייתה הזדמנות טובה לראשון לציון. הכדור שלו לא עלה מספיק בגובה, והיה קל להגנת פרדיס להרחיק את הכדור. הבלם אלי זבידה תיקח את הכדור. מחמוד אבס, ספר 10, היה שיחק בליגת העל. הנה עכשיו מוסר את הכדור, כל כך לא מדויק, כל כך חזק, אי אפשר להגיע לכדור כזה. הנה חוטפת, הנה מחמוד אבאס, הוא קרוב, הוא יכול לבעוט ברגל שמאל! ניסיון טוב, אבל מעל השער. זה הזדמנות טבעות כדור חזק למסגרת. אבל מחמוד אבאס, מספר 10 של פרדיס, בועט את הכדור מעל השער. בלול הוא משאיר לברנע, ברנע לשאולסקי, מוסרי. אדרי יכול לצאת קדימה. כדורי מחזיר לאדרי. שוב כדורי, שוב אדרי, ואי אפשר להתקדם ככה. לא מדייק הבלם מוסרי, וזה כדור חוץ לזכותה של פרדיס. עומדת יפה מאוד על המגרש, 22 דקות של כדורגל. ג'ירה תיקח את כדור החוץ, תקבל חזרה, מאבד. בלולו סוחט עבירה, כדור חופשי לראשון לציון. שון מלכה, עדיין מלכה, סירה כפולה טובה. מלכה מתקדם, מכניס כדור, לא מגיע לאסולין, הרחקה. מחמוד אבס מאבד, גם ראשון לציון מאבדת, והכדור עכשיו מרגל לרגל, מכתום לאדום. מלכה מאבד את הכדור, אולי התקפה של פורדיס. זהו מספר 8, רמי דאר. מחמוד אבס מחזיר לדאר. אבס רואה בצד ימין את המגן. נוג'ירת מקבל, לא מצליח לעצור את הכדור, והכדור יוצא לחוץ לזכותה של ראשון לציון. אי אפשר להאשים היום ברוב המקרים את השחקנים בעיבודי הכדור, כי מזג האוויר כאן מאוד מאוד מתעתע. ברנע, אדרי, הנה מוסרי מעביר לעברו של שרם, הכדור פשוט נעצר באוויר. הרחקה אחת של ברנע בגובה,
רגיחה של החלוץ הבורוקון, אבל מגיע צ'אולסקי. אמיל אדרי למוסרי, הנה שומל קבל קבל כדור, צ'אולסקי, ברנע, זה מסוכן, זה מסוכן, אמרנו לכם, הנה החטיפה, הנה ההזדמנות של מחמוד אבאס. האם פרדיס עושה עם זה שמשהו? הביטה לא מדויקת, עדיין אבאס מכניס כדור, מאבד. המתפרצות האלה יכולות להיגמר בשער. הנה הכדור עכשיו לעברו של שרם, אין נבדל, אין נבדל, שרם, שרם עובר אחד, שרם בועט לידיים של לודה. בתוך חצי דקה ראינו שתי התקפות מסוכנות, פעם אחת מחמוד אבאס שלא הצליח להכניס כדור לשחקני ההתקפה של פרדיס, ומן העבר השני מיד עדן שרם מוצא את עצמו לבד מול השוער עודה, אבל בועט חלש לידיו. כדור חוץ לראשון לציון. מלכה מקבל, הרחקה, שוב כדור חוץ לזכותה של ראשון לציון. מחמוד אבאס, שאולסקי שם רגל, בעיטה קדימה להוציא את כל השחקנים של פרדיס קדימה, אבל הכדור מגיע לשוער יונתן שבי. ברנע עם כדור ארוך, כדור, האם כדור יגיע? נוג'ירת עליו. בסופו של דבר הקפטן מוחמד אוואד. טוב מאוד ימינה. מה תעשה עכשיו פרדיס? עם ג'אבירין. חוץ לפרדיס, נוג'ירת ייקח את כדור החוץ. רמי דאר. נוג'ירת חוץ, עדיין חוץ לפרדיס, עמוק בחלק המגרש של ראשון לציון. הנה ההזדמנות של נוג'ירת, יש כדור חופשי, אין כדור חופשי, אומר על השופט להמשיך, מחמוד אבאס, מחמוד אבאס הולך יותר מדי, מה הוא יעשה בסופו של דבר? הנה הוא מוסר את הכדור, רמי דייר לאבאס, אבאס ברגל שמאל לידיים של שבי. הכל היה טוב של מחמוד אבאס עד הבעיטה ברגל שמאל, לא מספיק טובה להכניע את שבי. ויש פה כמה, בערך 10 או 15 אוהדים של בני פרדיס שמעודדים את הקבוצה שלהם. שאולסקי, כדור ארוך לעדן שרם, זה מסוכן, זה מסוכן, אבל מתגבר בסופו של דבר. הנה אסולין, אסולין ברגל ימין, והודה עוצר. בעיטה מסוכנת מאוד של אסולין, אבל הודה עמד טוב וקלט את הכדור. 28 דקות כאן במגרשי אתוס בחיפה, פרדיס, בני פרדיס מליגה א' מערכת את ראשון לציון, עדיין כמובן 0-0. בואו נראה את ההתקפה של פרדיס עם מחמוד אבאס. מעלה כדור, מעלה כדור לעברו של ג'אברין, אבל לא יצליח להגיע. שוב הכדור חזק מדי, והכדור יהיה לטובת ההגנה של ראשון לציון. שאולסקי, כדור ארוך, טעות שמה של הבלם זבידת. הנה מגיע עדן שרם, אבל בסופו של דבר הרחקה שפוגעת באסולין, והכדור יהיה חוץ לפורדיס. כדור חוץ לפורדיס.
ניסיון עכשיו של ראשון, שוב מגיע להגנה למוסרי. שאולסקי קדימה, שרם לא מגיע, שוב הבלם על הזוידת, הרבה פעמים מגיע ראשון, יפה מאוד. ברנע, אדרי, אמיל אדרי, יכול לעבור את מחצית המגרש, מה הוא יעשה? מתקדם, מוסר אחורה למוסרי, שמאלה, דן כדורי. שון מלכה, הולך לאמצע. עדיין מלכה, צד שמאל יפה מאוד, מקבל כדורי. כדור רוחב זה יכול להיות מסוכן, אבל נוג'ירת שם רגל, וזה כדור שפוגע בסופו של דבר בכדורי. ראה מלכה מצוין את כדורי בצד שמאל, אבל המגן לא השתלט, ונוג'ירת המגן הימני סגר אותו מצוין. בסופו של דבר, כדור לטובתה של הפועל בני פרדיס. הגשם מתחזק לו כאן. רן יהודה, כדור ארוך, ארוך, ארוך. נגיחה של ברנע, מגיע קטעני, אבאס משאיר לקטעני, עוד כדור עם העקב, האם הכדור לא יצא? לא יצא, הנה קטעני יכול להריד את הכדור, יש לנו קרן לפרדיס. דפה יפה מאוד של הפועל בני פרדיס, בסופו של דבר קרן, ואני רואה כבר בכדור הקרן את שני הבלמים, מספרי 4 ו-5, יוסף מרעי ואלי זוידד, גבוהי קומה, הם עולים קדימה. ומחמוד אבאס ייקח את כדור הקרן מצד שמאל, בדיוק כדור קרן, שהגשם מתחזק לו. אבאס, הנה הקרן, הנה עולה הקרן! שבי עודף לקרן מהצד השני. כדור קרן מסוכן מאוד של מחמוד אבאס, כאשר בועטים מצד שמאל ורגל ימין, זה ממש לתוך השער. אבל שבי היה עירני והדף את הכדור עכשיו לקרן. אבאס רץ מצד שמאל לצד ימין, לקח את הקרן מצד ימין. אנחנו נכנסים לדקה ה-32. מחמוד אבאס, פרדיס שולחת, 2, 4, 5 לתוך הרחבה. הנה אבאס מעלה, הנה הנגיחה, הרחקה. והאוהדים כאן מאחורינו של פרדיס, כל כדור שנכנס לתוך הרחבה, צעקות, כאילו הכדור הולך להיכנס לשער. וג'ירק ניקח את כדור החוץ. מוחמד נוג'ירת מחפש שחקן חופשי. ג'אברין בא, נוג'ירת לג'אברין, כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון. עבירה, שאולסקי. כדור פשוט נעצר בדרך, וזה כדור חוץ לזכותה של בני פרדיס. שוב קטעני נוגח קדימה. שרם, נוג'ירת קדימה, שאולסקי שם ראש, כדור חוץ לזכותה של פרדיס. אפשר לומר, 34 דקות של כדורגל, משחק שקול לחלוטין, אין הבדל ולו במעט בין שתי הליגות. קטעני, מתקרבת פרדיס עם כדורי החוץ שלה. רמי דאר, שוב קטעני, שחק מצוין באגף שמאל, נבדל,
של הקיצוני השמאלי מוחמד אבו רס, וזה כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון. שאולסקי עם הכדור ארוך, שוב הבלם זבידת, מחמוד אבס לא מגיע, מי שמגיע זה שון מלכה, מסוכן אבל הוא מאבד את הכדור, בסופו של דבר הכדור פוגע, לא, עדיין נשאר במגרש, מזרחי, שון מלכה, הנה שחר מזרחי צריך להעלות את הכדור, זה מה שהוא עושה, אבל חזק מדי, גם כדור המגן השמאלי לא הצליח להגיע, הכדור היה חזק מדי, היום צריך לשחק ברגש, ממש ברגש, לתת קטנות על הכדור ולא בעיתות בכדור. סיימנו 35 דקות של כדורגל 0-0 בין הפועל בני פרדיס מהליגה א' לראשון לציון מהליגה הלאומית. כמו שאמרנו לכם, 35 דקות שקולות מאוד, אף אחד לא יכול להרגיש שיש כאן הבדל של ליגה בין כל אחת מהקבוצות האלה, פרדיס מליגה א' צפון, ראשון לציון מהליגה הלאומית. מוסר לאמיל אדרי, אדרי יעבור את החצי, מסר את הכדור טוב לכדורי, כדורי מכניס כדור לתוך הרחבה, בלולו, ברנע ימינה, אבל זה חזק מדי, כדור חוץ לפרדיס. רק לא גשם, מסתכלים על השמיים, אפור, אפור מאוד. כדור קדימה לא מדויק, וזה יהיה כדור חוץ לזכות ההגנה של ראשון לציון. שחר מזרחי, המגן הימני, קח את כדור החוץ. גם הכדור החוץ לא מדויק. קבל את הכדור חזרה. שרם לא מגיע. מוסרי מגיע ראשון. מוג'ירת המגן הימני מקבל. עליו שני שחקנים, הוא בוא את הכדור קדימה. כדורי. שבי צריך לבוא את הכדור, זה מה שהוא עושה, הוא בועט עד בלולו, בלולו נוגח ומקבל חזרה, עשה את זה יפה בלולו. הנה הכדור שלו ארוך, אני חושב שעדן שרם היה בנבדל, עכשיו הכוון לא הרים את הדגל, ורמי דייר יוצא עכשיו את פרדיס להתקפה, ימינה יפה מאוד מקבל מוג'ירת, הוא לבד עכשיו, עכשיו בא אליו בלולו, אבל הוא מוסר את הכדור אחורה למראי, שוב רמי דייר, שמאלה לקטעני, הפעם לבלמה שלי זבידת, יוסף מרי, הבלה מספר 4, בוא את הכדור קדימה, נגיחה של מוסרי, מגיעה עד שון מלכה, מסתובב יפה מלכה, יכול ללכת, עליו קטעני, עובר אותו ומקבל עבירה, כן, עבר את קטעני, קטעני ראינו את הרגל שלו איך מורידה על הדשת שון מלכה, וזה כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון. שון מלכה ייקח את הכדור החופשי, שני בלמים של ראשון לציון, גם מוסרי וגם שאולסקי עולים לעזרת ההתקפה, עכשיו כבר ראשון לציון עם חמישה כתומים על הרחבה, הנה הכדור של שון מלכה, נגיחה אחת קדימה, האם הכדור נכנס? לא! אין נבדל, אני מסתכל על הכוון הרחוק שלנו, אין נבדל, ושאולסקי הבלם שעזרה עלה לעזרת ההתקפה משלושה מטר שם את הרגל, הכדור עולה בגובה, נוחת במשקוף ויוצא החוצה, לא היה נבדל, לכן זו החמצה ענקית של הבלם אילן שאולסקי שקיבל הזדמנות בלתי רגילה בדקה 39 לעלות את ראשון לציון ליתרון 1-0. רן יהודה ייקח את כדור את הכדור מקו חמשת המטרים, הנה הכדור שלו עולה בגובה, עובר את קו מחצית המגרש, ג'אברין גבוה, אין עבירה, הנה שוב שון מלכה, הכי טוב במגרש, מוסר את הכדור לעברו של עדן שרם, אין ליד עדן שרם אף אחד, לכן הכדור עובר אחורה, מגיע עד השוער עודה,
בועט את הכדור קדימה לעברו של החלוץ אבו רוקון. רמי דייר מוריד, מחמוד אבאס, עדיין אבאס, חטיפה, הייתה עבירה על מחמוד אבאס, אבל השופט יוני קלאז אומר להמשיך. דן כדורי, בלולו, עדיין בלולו, וואו, עושה מצוין לברנע, וברנע מכניס, האם זה חזק מדי בשביל הסולין, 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 עוצר את הכדור, עובר שחקן, ונוג'ירת ירחיק את הכדור, הכדור לא יצא לחוץ. מגיע אדרי, ברנע, אין עבירה, עדיין ברנע, אבל חטיפה יפה שם של הקיצוני הימני ג'ברין, עדיין ג'ברין, עכשיו יש עבירה, עבירה של כדורי, ממש 2 מטר מעמדת השידור. לא הייתה עבירה של צהוב, לא הייתה גם כוונה של פגיעה חמורה. הנה עוזר לו לקום, לא הייתה לו כוונה לפגוע בו, בקפטן מחמוד עוואד, מוחמד עוואד. אבאס לעוואד, משאיר לאבאס, די, ג'ברין מנסה, הכדורים של נוג'ירת, מספר 12, המגן הימני, חייבים להיות יותר מדויקים, היו לו כמה הזדמנויות להכניס כדורים טובים לרחבה, אבל המגן הפעלתן הזה שלא מפסיק לרוץ, במסירה האחרונה חייב לדייק יותר. שאולסקי, אסולין ללך אל הכדור, הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות של ראשון לציון, עדן שרם, לא מצליח, הגיע שון מלכה, שון מלכה על מפתן הרחבה, מנסה לעבור, עדיין שון מלכה, שון מלכה מעלה, הנה ההזדמנות, לא מגיע. בסופו של דבר מגיע ג'ברין, איזה הזדמנות לראשון לציון, אין עבירה, פוסק השופט, כדור חוץ לזכותה של ראשון לציון. אבאס, מצד אחד הקפטן של בני פרדיס דורש צהוב, מוחמד עוואד, מצד שני שחקני ראשון לציון אומרים כל הזמן הוא נופל, ובאמצע השופט יוני קלאז צריך לקבל החלטה. הנה רמי דייר, פעיל מאוד בקישור. ג'ברין למחמוד אבאס, מכניס כדור לתוך הרחבה, נגיחה אחת של מוסרי, הנה ההזדמנות, מחמוד אבאס שמאלה, רמי דר נופל, אבל מגיע קטעני, קטעני מנסה לעבור, חטיפת כדור, עכשיו זה עדן שרם, 2 מול 2, אסולין מחכה בצד ימין, עליו הבלם מספר 4 יוסף מרי, מרקו עוסק השופט, עבירה, צהוב ראשון במשחק לבלם יוסף מרי, מספר 4, כרטיס צהוב לאחר לא מעט פגיעות. בסופו של דבר השופט יוני קלאז מוציא את הכרטיס הצהוב, כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון. זה כדור חופשי מסוכן מאוד, שון מלכה משמה עם רגל שמאל, שיש הרבה שחקנים בתור הרחבה ומזג האוויר גם משפיע, יכול להוביל אותנו לשער כאשר אנחנו בדקה 43 למשחק. בתוך הרחבה 5 כתומים, 2 ממתינים בחוץ, גם בלולו, גם ברנע ממתינים בחוץ, 5 בתוך הרחבה מנסים לנגוח כדור לשער. בואו נראה אם שון מלכה לוקח את הכדור לשער, אומרים לחברים שלו. הנה השריקה, הנה הביטה לתוך השער, נגיחה מצוינת שמה של הבלם, עלי זבידת, קרן, לזכותה של ראשון לציון. מנהיג בלתי רגיל בהגנה של בני פרדיס, הבלם מספר 5, עלי זבידת. עכשיו דולב בלולו, ייקח את הקרן מצד שמאל, שוב 5 כתומים בתוך הרחבה, הנה הכדור עולה של בלולו, אבל הכדור חזק מדי, האם הוא ייצא או שון מלכה מצליח לאתר אותו? כן, מלכה מגיע, רוצה לקחת לרגל שמאל החזקה שלו, זה מה שהוא עושה, עוד פעם רגל שמאל, הנה הוא מעלה את הכדור בקשת, הנה ההזדמנות, יש לנו קרן, קרן, אנחנו שומעים את הכוון שצועק לשופט שראה מקרוב יותר, כדור קרן באוזנייה, קרן לזכותה של ראשון לציון.
נכנסים לדקה 45 למשחק, עדיין 0-0, בני פרדיס מליגה א' צפון לראשון לציון מהליגה הלאומית. דולב בלולו, כדורי, שוב בלולו, איזה איבוד כדור, האם בלולו מגיע, משאיר את הכדור עכשיו לברנע, ברנע מאבד, לא, הנה ביתה לשער, 10 מטר מעל המשקוף, ניסיון ביתה, אבל לא יכול להפריע לשוער רן יהודה שעכשיו מרגיע את ההגנה שלו, ואנחנו עדיין כמובן ב-0-0. 35 דקות ראשונות אמרנו לכם, שקו לחלוטין, לא היו הבדלים בין שתי הליגות, אבל בעשר הדקות האחרונות הפועל ראשון לציון קצת נתנה לחיצה על הגז, הרבה בזכות שון מלכה שמנסה כל העת מצד ימין עם רגל שמאל הטובה שלו לעזור לחברים, בינתיים אנחנו ב-0-0. הודה עם הכדור מקו 5 המטרים, השוער של בני פרדיס, כדור עולה גבוה, כדור ארוך לברוש אשרם, האם הכדור עובר? לא, לא עובר היום את הבלם המצוין זבידת רמי דאר, עווד ליוסף מרעי, מרעי יפה מאוד לנוג'ירת, הנה השריקה האחרונה למחצית הראשונה, 0-0, רוב המחצית הראשונה, משחק שקול בין המארחת בני פרדיס מליגה א' לראשון לציון מהליגה הלאומית, הדקות האחרונות היו טובות יותר של ראשון לציון, ניסיונות להגיע למצבים, בסופו של דבר לא ראינו שער במחצית הראשונה, אבל בגביע המדינה, כמו שהבטחנו לכם, שערים יהיו. פרדיס היא זו שתתקוף, פרדיס היא זו שתתקוף מימין לשמאל עכשיו, בתלבושת האדומה לבנה. מחזיר השופט את הכדור פתיחה, שוב תתחיל פרדיס מההתחלה. יצאנו לדרך. 0-0, מחצית שנייה, פרדיס תוקפת עכשיו מימין לשמאל, הכדור כבר מגיע לשוער יונתן שבי. הנה ההזדמנות של עדן שרם, עדן שרם עם כדור ארוך, צריך להוציא כדור רוחב, כל כך לא מדויק, היה חלש מדי לעבור של גל אסולין, גל אסולין רצה את הכדור רחוק, עדן שרם מסר לו לקרוב, והגנת בני פורדיס הצליחה להרחיק את הכדור. שוב תתחיל ראשון לציון עם ההגנה, זהו הבלם אלון שאולסקי, ועד ביתה חזקה מאוד לגופו של חסיב אבו רוקון, ושחקני ראשון לציון נותנים לקבוצה מפרדיס להתארגן. התאושש חלוץ חסיב אבו רוקון, שמענו עד לכאן את הביטה לאזור הבטן שלו, לאזור החזה. שוב ראשון לציון מתחילה עם הבלמים של המתמוסרי עכשיו, ימינה לשאולסקי, עם ההחמצה הגדולה ביותר של המחצית הראשונה, שאולסקי שהיה לבד מול השוער, בעט הכדור אל המשקוף והחוצה, זו הייתה ההזדמנות הטובה ביותר של המחצית הראשונה. כדור מחקב 5 המטרים של רן יהודה, השוער של בני פרדיס. כל השחקנים מתארגנים כבר בעיגול האמצע, הכדור יגיע לשם בגובה. עכשיו הרוח נגד השוער של פרדיס. אבו רוקו נוגח פעם אחת, הרחקה מגיע מחמוד אבס. שמאל הקטעני, מגן שמאלי טוב קטעני. מקבל אבו רס. מחמוד אבס, יפה. והנה שמאלה מקבל קטעני, המגן השמאלי. מעלה את הכדור לתוך השער? לא, זה מעל השער. כדור חזק מדי. הניסיון טוב, הביצוע פחות. יונתן שבי משאיר את הכדור לעמית מוסרי, הבלם. המסירות האלה מסוכנות מאוד, ידענו.
הנה רמי דאר, מחמוד אבס מכניס כדור, לא מגיע כדור לג'בירין, רמי דאר מוריד לנוג'ירת, נוג'ירת מעלה לתוך הרחבה, הנה הניסיון של מחמוד אבס, מוריד בראש, הנה הניסיון, שוב מחמוד אבס מכניס את הכדור, ההזדמנות, הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות, לא! והכדור ברשת! הכדור ברשת! דקה 49! 1-0 לזכותה של בני פרדיס, כובש השער מוחמד אבו ראס, למרות טעות קשה מאוד של יונתן שבי, אנחנו ניתן את השער למוחמד אבו ראס. היה נדמה שהשוער יונתן שבי עודף את הכדור, עוצר אותו, אבל הוא חדר לרשת, ובדקה 49 בני פרדיס מליגה א' עולה ליתרון 1-0 על ראשון לציון. האם מתבשלת לנו כאן הפתעה? כאשר בדקה 49 בני פרדיס המארחת את ראשון לציון מהליגה הלאומית עולה ל-1-0 משער של מוחמד אבו ראס. שומעים בצעקות של שחקני פרדיס כמה הם בהתלהבות עכשיו, כמה הם מתרגשים עכשיו. מחבוד אבס, שחק פנטסטי, תראו איזה כדור שמאלה הוא נותן לכובש השער, לוקח לרגל ימין, מנסה להעלות הכדור, אבל שם את הרגל שחר מזרחי, חוץ לבני פרדיס. קטעני, אבו ראס, שאולסקי בועט את הכדור קדימה, לא מדויק, מגיע אל המגן הימני נוג'ירת. ראשון לציון עכשיו בלחץ, קודם כל להשוות, אחר כך כל השאר. אדרי, מוסר יחורה ליונתן שבי, יונתן שבי עם טעות גדולה בשער. שאולסקי מקבל. מלכה. מלכה, שוב משאיר את הכדור לברנע, עכשיו הכדור שמאלה לאדרי. הנה הכדור עמוק, שוב נגיחה, הרחקה של ג'בירין. נכנסנו לדקה השביעית של המחצית השנייה. מוסרי, ימינה לשאולסקי, ראשון לציון צריכה ללחוץ על הגז. אסולין טוב מאוד ימינה, מזרחי לתוך הרחבה, לא מדויק. הגיעו למצב טוב שחקני ראשון לציון, השאירו לבד בצד ימין את המגן הימני שחר מזרחי, שהיה צריך להגביע כדור טוב למרכז, אבל הכדור יוצא לחוץ, חוץ לזכותה של בני פרדיס, כדור שיהיה אצל השוער רן יהודה. בואו נראה עכשיו את פרדיס יוצאת קדימה, זהו הקיצוני הימני ג'בירין, עדיין עם הכדור, עכשיו חוטפים לו את הכדור, ג'בירין משתלט, אין עבירה, הנה ג'בירין בצד ימין, עכשיו סוגרים אותו, עדיין ג'בירין צריך להרים כדור רוחב, חזק מדי, גם מחלוץ אבו רוקון וגם אבו ראס המתינו באמצע, עכשיו זהו קטעני, הנה מוסר לאבו ראס כובש השער, אבל מגיע יפה מאוד שאולסקי, כדור ארוך ארוך לב ראש של שרם, השוער לא טועה, הוא חוזר לשערו וקולט את הכדור.
הקפטן שלא הסתבך זה הוואד. מחזיר את הכדור לרוני אני עודה. כדור קופץ. הנה שון מלכה. מתגבר על הכדור, על קו האורך, הולך ליד דגל הקרן, מה יעשה? מנסה, מוציא קרן. קרן לראשון לציון, אין יותר טוב מזה כאשר שני שחקנים באים לחטוף לך את הכדור. אתה מוציא כדור קרן, הרוח לטובתך, רגל שמאל, צד ימין, כדור לתוך הרחבה, תמיד תמיד מסוכן. הנה הכדור עולה. עכשיו תצא רמי דאר, מוציא את פרדיס להתקפה משלה. נוג'ירת, ג'אברין, אוי איזה חוסר דיוק. שחר מזרחי, כדור ארוך לא מדויק, שרי מגיע, שרי מוצר, שרי מנסה למסור, הרחקה של הבלם. יוסף מראי, עדיין ההתקפה של ראשון לציון. כדורי, כדורי לוקח יפה, כדורי לוקח יפה, כדורי לוקח יפה, מתקדם בועט, איזה שער! איזה שער גדול של דן כדורי, מגן השמאלי, לוקח כדור, כל הדרך, עובר אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, וכמה הוא הצליח להגיע לכדור הזה, ובסופו של דבר, בדקה 55, שש דקות אחרי הכיבוש השער של פרדיס, כדורי, המגן השמאלי, עם שער בלתי רגיל, והתוצאה היא, אחת אחת. איזה התקפה נפלאה של כדורי, אף אחד משחקני פרדיס לא הצליח לעצור אותו בדרך, ובסופו של דבר ברגל ימין, הפחות טובה שלו, משחק בצד שמאל, בועט כדור חזק לפינת השער של עודה, ראשון לציון משווה. מחצית השנייה שונה בתכלית מהמחצית הראשונה, קיבלנו שני שערים כבר בעשר הדקות הראשונות שלה. דקה 49 אבורס, 1-0 לפרדיס, דקה 55 דן כדורי במבצע אישי מרעיב קובע 1-1. נכנסנו לדקה 57 למשחק, שוויון אחת בין פרדיס מליגה א' צפון להפועל ראשון לציון מליגה לאומית. מחמוד אבאס מריץ קדימה את אבורוקון, האם אבורוקון מגיע? לא, מקדים אותו שאולסקי. אין נגיעת יד כמו שדורשים שחקני פרדיס. עכשיו הכדור לעברו של אסולין, אבל הכדור חזק מדי, מגיע לאודה. קטני המגן השמאלי, הנה אבורס מקבל בצד שמאל, אחורה לבלם זבידת, שוב אחורה לאודה השוער. מחמוד אבאס משתלט, איזה יופי, רם אדר, מצוין מחמוד אבאס. הנה הכדור שלו קדום מעל עברו של אבאס. אבורס נכנס לתוך הרחבה, אבל שאולסקי שם רגל, חוץ לזכותה של פרדיס. מחמוד אבאס, מה יעשה? בסופו של דבר הכוון הרחוק אלינו. דורון יואבוב מרים את הדגל, כדור חופשי לטובת ההגנה של ראשון לציון. יונתן שבי וגם הבלם שאולסקי ליד הכדור. שני חילופים בראשון לציון.
זוהר בפנים, מספר 15. הנה הניסיון של ראשון, אורי זוהר, מוסר טוב לשון מלכה. הנה ההזדמנות, הנה שון מלכה ברגל שמאל, לא מכניס הכדור שמאלה, אין לנו שער. עדיין ההתקפה, הנה אורי זוהר שמאלה. כדור לתוך הרחבה, שון מלכה ממתין, לא מגיע. רמי דייר, עוד מעט גם פרד יפתח, תעשה שני שינויים. רמי דייר, חמוד אבאס, חטיפה של אורי זוהר. אבאס, מה מתכנן לנו מחמוד אבאס? מה מתכנן לנו מחמוד אבאס? הוא מכניס כדור, מנסה להוריד חזרה, אבל הכדור בסופו של דבר מגיע לשאבי. הרחקה, דניאל קוניצקי מנסה להגיע, גם הוא נכנס כמחליף. על האמצע מחמוד אבאס מנהל את המשחק של פרדיס, כדור טוב שמאלה, קטעני הולך לאמצע, עדיין קטענה, עליו דרוויש, דרוויש שם רגל, אין עבירה, שרם לא מצליח להתגבר. שני חילופים עכשיו בפרדיס, מיד אנחנו נראה מי על מי מדובר. בינתיים השופט אומר לשחק, עדיין לא מאורגנים שם בפרדיס עם החילוף. מלכה. כרטיס צהוב לקפטן, מוחמד עוואד. בלם מספר 4 יוצא, זה יוסף מראי, עושה עבודה טובה, מיד נראה מי המחליף השני. גם חמוד הג'בארין, מספר 7 יוצא. כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון. בלולו. בלולו ליד הכדור.
סמן להם משהו, אבל עדן שרם בסופו של דבר עוד לפני הכדור החופשי יוצא החוצה, מיד נראה בי במקומו מספר 10 קצב, הנה הוא נכנס, נוגע בראשון בכדור, קצב ליאור קצב במקום עדן שרם בהתקפה. ארבעה חילופים ביצע ראשון לציון, יש לה עוד אחד. חושב שהמאמן אסמאעיל עמר ממהר מאוד, כי יכולה להיות פה הערכה ושם השחקנים הרבה יותר יכולים ורגישים יכולים להיפצע ואז לא יהיה לו חילוף. יש לו עוד אחד, הנה הבאס. הנה ההזדמנות, כדור לתוך הרחבה, הנה ההזדמנות, מוריד אבלה באס. כדור לתוך הרחבה, מנסה שמה השחקן המחליף מספר 80 אדם. אין עבירה, בלולו חוטף, הנה ההזדמנות, אבל הקפטן שירד לעמדת הבלה מוחמד אוואד חוטף. מחמוד אבאס, מוחמד אבו דאש נכנס במקומו של ג'בירין. רמי דייר אחורה, אורי זוהר. עד עכשיו ההתקפה הולכת טוב, אבל הנה מאבדת ראשון לציוני מחמוד אבאס. כדור ארוך טוב מאוד לחלוץ אבו רוקון, אבל אבו רוקון לא משתלט והכדור מגיע לידיים של יונתן שבי. אנחנו בדקה ה-66, מלכה, קצב, עובדיה דרוויש מאבד, ההתקפה של אבו רס, אין מספיק שחקנים, רק אבו רס ואבו רוקון, ואבו רס הולך לאמצע ומאבד בסופו של דבר והכדור מגיע לבלולו. אורי זוהר, שון מלכה, מה יעשה שון? עדיין שון, מוכשל, כדור חופשי לראשון לציון. עובדיה דרוויש משאיר לשון מלכה, בלולו, אורי זוהר, עובדיה דרוויש מעלה כדור לתוך הרחבה, נגיחה של אלי זבידת, שוב אלי זבידת, הנה כובש השער כדורי, כובש שער מרהיב אפילו הייתי אומר, לא סתם שער, אבל הפעם הוא לא משתלט על הכדור והכדור מגיע לידיים של רן יהודה. אבו רס, עליו עובדיה דרוויש, נשאיר למחמוד אבאס, רמידה לאבאס, קטעני, שוב מחמוד אבאס, כדור ענק לתוך הרחבה, האם זה יגיע? מגיע, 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 לא! איזה החמצה של חסיב אבו רוקון, הוא עשה הכל נהדר, עבר את ההגנה כאילו היא לא קיימת והיה צריך לנעוץ את הכדור ברשת, והבעיטה שלו ברגל שמאל משפשפת את הקורה, החמצת ענק לבני פרדיס בדקה ה-68. איזו הזדמנות לחסיב אבו רוקון, החלוץ המרכזי של פרדיס. אדם מאבד, אורי זוהר, מלכה,
עובדיה דרוויש מקבל, התקפה של ראשון עכשיו. שוב זהו שון. הנה הכדור קדימה לדרוויש, כדור רוחב, לא מגיע, אם יש לנו קרן, מיד נראה. אין שום דבר. כדור חוץ לזכותה של פרדיס. איזה הזדמנות לפרדיס להאמן פה את ראשון לציון בדקה ה-68. כאשר חלוץ המרכזי אבורוקו נוסע הכל טוב, אבל הביתה האחרונה שלו ליד הקורה. יש לנו שחקן פצוע של נפרדיס, אבל נראה שהוא מתאושש. אנחנו מדברים על המחליף מספר 80, הדהם. רוצה לקבל טיפול מחוץ למגרש. של קטעני, הנה הכדור שלו לא מדויק, יוצא החוצה, חוץ לראשון. בלולו מנסה להכניס כדור לקצב, כדור ארוך, חמוד אבס, דרויש מחכה. הנה מלכה לא מדייק. רמי דאר, מחמוד אבס, שוב כדור עמוק, לא מגיע אדם. מגיע המחליף השני, מוחמד אבו דאש. הנה שוב אבו דאש, איבוד כדור של אבס. הנה ליאור קצב מסתובב, בלולו, בואו נראה את ליאור קצב. עשר אחורה למלכה, מלכה מכניס כדור מצוין לאורי זוהר, אורי זוהר בועט, עצירה ענקית של השוער רני עודה. ראשון לציון עכשיו מסתערת. התקפה של ראשון, קרן מצד ימין. אנחנו בדקה 73, הנה הכדור עולה, הנה הנגיחה, לא מגיע. עדיין ראשון, הביתה לא מספיק טובה, ומי שתצא קדימה זהו אדם. הנה אדם, מוסר לחלוץ המרכזי אבורוקון, אבורוקון שמאלה. מחמוד אבס יכול לעשות מזה משהו, אבס, הנה אבס לאבורס, הכדור לא מגיע. כמה היא קרובה במתפרצות, נפרדיס לעשות פה את ה-2-1. עכשיו התקפה רודפת התקפה, כל קבוצה יכולה לעלות כאן ליתרון של 2-1. איבוד כדור של מלכה, חוץ לזכותה של ראשון לציון. איזה הזדמנויות לפרדיס לעשות כאן את ה-2-1. אורי זוהר עם כדור שמאלה, טוב, לא, לא מספיק טוב. אבו רוקון מנסה, בלולו, אבל או, שמענו את הכניסה. זה יהיה צהוב שלישי במשחק, הפעם לחובתו של החלוץ חסיב אבו רוקון. שלושה צהובים יש לאנשי פרדיס, לראשון אין אף אחד. שמענו את הכניסה וגם הוא בעצמו נפגע, חסיב אבו רוקון.
מספר 9, חסיד אבורוקון עם כניסה מסוכנת. השופט יוני קלאז לא עובר על זה לסדר היום. כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון. הנה ההזדמנות. הנה כדור הרוחב. הנה קצב! איזה שער של ליאור קצב! 2-1 ראשון לציון! בדקה ה-74. קצב מגיע אלינו לעמדת השידור למצלמה, נכנס כמחליף, ובדקה ה-74 קובע 2-1 לזכותה של ראשון לציון, הופך את התוצאה. שער גדול של ליאור קצב. ככה מצפים משחקן מחליף שנכנס לעמדת החלוץ במקום אסולין. מסתובב, בועד ברגל שמאל, חד, חזק, פנימה, אין סיכוי לשוער. רני יהודה שהיה מצוין, וליאור קצב בדקה 74 מעלה את ראשון לציון ל-2-1. בואו נראה אם לפרדיס יש תשובה על המהפך שעשתה ראשון לציון. יש לה רבע שעה, צריכה להיות יותר מדויקת. את ההזדמנות הפנטסטית שלה במחצית השנייה היא קיבלה. אני רוצה להזכיר לכם את חסיב אבו רוקון, שבמצב של 1-1 היה לבד, יכול היה גם לשאול את השוער לאיזה פינה לבעוט, אבל בעט החוצה, השאיר את התוצאה על 1-1. והנה בהתקפה מסוכנת של ראשון לציון, ליאור קצב קובע 2-1 ראשון לציון. חוץ לפרדיס. מיד החילוף החמישי. מספר 34, מולת ג'ברה. מחליף את בלולו. עוד התקפה של ראשון. כדור עולה לקצב, מנסה להכניס לג'ברה את הכדור. חוץ לזכותה של פרדיס. שלוש עשרה דקות וחצי לתוספת הזמן. זה מה שנשאר לפרדיס לנסות ולהשוות את התוצאה ולקחת המשחק להערכה. אחורה ליונתן שבי, לא מסתכן, בוא את הכדור קדימה, אין נבדל, אבל הכדור חזק, גם עם הרוח מגיע עד רן יהודה. קטני, רמי דייר, אלי זבידת, אל הקפטן מוחמד אוואד, ימינה ממתין, נוג'ירת, מתקדם, עובר יפה נוג'ירת. עדיין נוג'ירת הסתובב, היה צריך להמשיך קדימה. מוחמד אוואד אחורה לאלי זבידת. מוחמד אבו דאש ימינה לנוג'ירת. כדור ארוך, עובדיה דרוויש מוריד את הכדור לאורי זוהר. החכה של אמיל אדרי, עדיין ההתקפה, קצב מצליח להוריד, הנה ההזדמנות ל-3-1, אבל הכדור נעל השאר. בכל מקרה, הכוון הקרוב אלינו, דורון יואבוב, מרים את הדגל לנבדל. כדור לטובת ההגנה של פורדיס. פחות מ-12 דקות לתוספת. 2-1 לראשון לציון. ראשון הייתה בפיגור 1-0,
משער של מוחמד אבו ראס. דן כדורי ישבה לאחת אחת בדקה 55 ובדקה 74 ליאור קצב המחליף נעץ כדור ברשת, שער בלתי רגיל, 2-1 לראשון. נוג'יראת, אהדם, עדיין אהדם המחליף, מוסר למחליף השני אבו דאש, אחורה לקפטן מוחמד עוואד, רמי דאר ימינה לנוג'יראת. עכשיו הכדור נחטף, הנה ההזדמנות של ראשון לציון, הנה ההזדמנות קצב בנבדל, אבל נוג'יראת שם שם הרגל. זהו הבלם מוחמד עוואד, הקפטן שירד מעמדת הקישור לעמדת הבלם. קטעני מוסר למחמוד אבאס, עליו שון מלכה, מחמוד אבאס מול שון מלכה, שני שחקנים שעברו בהפועל תל אביב בליגת העל. רמי דאר ימינה לנוג'יראת, מנסה לעבור נוג'יראת, שם את הרגל דניאל קוניצקי מספר 21 של ראשון לציון, וזה כדור חוץ לזכותה של בני פורדיס. אבו ראס, הנה מעלה את הכדור, האם יש לנו דחיפה? אין, הנה הזדמנות של הבאס! לא! איזו הזדמנות! לא תחזור ההזדמנות הזאת! לא תחזור הזדמנות כזאת! מחבוד הבאס, עם כל הניסיון, עם כל הוותק, היה צריך לנוץ את הכדור בשער בדיוק בדקה ה-80, אבל הביטה שלו לא הלכה יפה, חלשה מדי בשביל יונתן שבי, ועשר דקות לסיום. יכול היה מחמוד אבאס לאזן כאן ל-2-2 עם הזדמנות בלתי רגילה. הנה ההזדמנות של ראשון, חוטף הקפטן מוחמד עוואד, כבר מוסר ימינה לנוג'יראת, מסתובב, עובר יפה, מי מקבל את הכדור, הולך יותר מדי עם הכדור ויש לנו עבירה. כרטיס צהוב ראשון לראשון לציון, מקבל אותו המחליף דניאל קוניצקי. צהוב לראשון לציון, דניאל קוניצקי מקבל אותו, כדור חופשי לזכותה של בני פורדיס. מחמוד אבאס בא לכדור, מסמן לשחקנים שלו תעלו למעלה, אין מה להפסיד, צריך כדורים למעלה. הכדור מגיע שמאל על המגן השמאלי קטעני, הנה קטעני לתוך הרחבה, רגל שמה של ראשון לציון, מגיע עובדיה דרוויש. אורי זוהר, עדיין אורי זוהר באמצע המגרש, שמאלה מקבל את הכדור המגן כדורי, עמית מוסר ימינה לשאולסקי, שון מלכה, איזה יופי של התקפה, בואו נראה מה יעשה דרוויש מצד ימין, צריך להוציא רוחב טוב, לא, הוא הולך קדימה, בסופו של דבר הכדור פוגע בו, אין כדור קרן, טעת דרוויש שלא הוציא רוחב על המסירה הראשונה שהוא קיבל, ויש לנו חילוף חמישי ואחרון, לא, זהו השלישי בינתיים של פרדיס. מספר 9 חסיב אבו רוקום יוצא, איזה הזדמנות לחסיב אבו רוקום שיצא עכשיו החוצה לכבוש שער במחצית השנייה. חמוד אבאס, יפה מאוד לקטעני, מספר 23 מחליף אותו אמיר נפיע. מספר 23 אמיר נפיע במקומו של החלוץ אבו רוקום. קטעני, קצב מצוין, האם יגיע ג'בר על הכדור? האם יש עבירה? והשופט אומר להמשיך. הנה ההזדמנות,
הנה הזדמנות, ימינה, אם יגיע, מגיע, ליד דגל הקרן. חוץ לפרדיס, משאירים את הכדור למגן מוחמד נוג'יראת. שש דקות וחצי לתוספת. שוב חוץ לפרדיס. הגבעה לתוך הרחבה, מלכה לא מגיע, מחמוד אבאס, מה יש עבירה לזכות? או, זה כדור חופשי מסוכן מאוד, זה כדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של פרדיס, 17 מטר קו ישר מן השער של שבי. שון מלכה לא עלה לכדור טוב, הכדור עבר אליו, עבר מעליו, ובסופו של דבר נאלץ לפגוע במחמוד אבאס, ומחמוד אבאס היום במשחק טוב. אם הוא עובר את החומה, הוא יכול לאזן כאן חמש דקות לסיום את התוצאה ל-2-2. חייב לקחת 9 מטרים, השופט יוני קלאז, זה מה שהוא עושה עכשיו. ההתארגנות לביתה, אחד השחקנים של ראשון נשכב, אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם גם בישראל וגם באירופה, שכדור שטוח שמגיע לבין הרגליים של השחקנים לא יוכל לחדור לשער. אנחנו בתוך הדקה ה-86, האם מחמוד אבאס ייקח את הביתה וידעים כאן את ראשון לציון שעשתה מהפך יפה ומובילה עכשיו 2-1. דקה 86, מחמוד אבאס, הנה אבאס, חומה של 5. הנה הביתה, הכדור פוגע ביד, אבל השופט אומר להמשיך, ביתה של רמי. כדור צהוב למחמוד אבאס. דורשת פרדיס כדור עונשין בעד 11 מטרים. השופט יוני קלאז היה קרוב, ראה, סימן שום דבר. אין לנו כאן ור, כמובן שאם היה ור, המשחק היה כל כך רגוע וכל כך ספורטיבי, לא צריכים להגיע עכשיו למצב כזה של ריבים. ו אוהדי פרדיס כועסים מאוד, חושבים שהגיע להם כדור עונשין מ-11 מטרים, אבל לזכותו של יוני קלאז השופט הוא היה קרוב, ומהרגע הראשון הוא אמר להם שהוא ראה את הביתה וכנראה לא הגיע כדור עונשין מ-11 מטרים. עדיין 2-1 לראשון, 3 דקות וחצי לתוספת. היו מספיק הזדמנויות לפרדיס עד הדקה הזאת לכבוש שער, הם לא עשו את זה. יונתן שבי, כדור ארוך. כדורי לא טוב, חוץ לפרדיס. מוחמד נוג'יראת עם הכדור אחורה לקפטן מוחמד אוואד, שוב אחורה לשוער רני עודה, ועכשיו זה הבלם השני מצוין, אלי זבידת היה היום. מחמוד אבאס בא לנהל את המשחק. רמי דייר אחורה, נוג'יראת מעלה את הכדור, לא מספיק מדויק, וגם ההרחקה של ראשון לציון לא מדויקת, מגיעה עד השוער. אנחנו מסתכלים על הסטופר, עוד 2 דקות וקצת לתוספת, נראה כמה יוסיף לנו השופט קלאז. רמי דייר אחורה למחמוד אבאס, ארוך, כדורי שם רגל, אורי זוהר, ג'בארה, כדורי, כדור ארוך לברו של קצב, כובש היתרון.
אבו דאש מוסר, עכשיו כדור מגיע למחמוד אבאס, שמאלה לקטעני, לא מדויק, דרוויש שם רגל וזה חוץ זכותה של פרדיס, למרות שהיה מגיע את הכדור לראשון, ראינו פה קרוב אלינו שהכדור פגע בשחקן של פרדיס. קטעני, מחמוד אבאס, שוב קטעני, עד עכשיו זה טוב, עד עכשיו זה טוב, ניסיון בעיטה, איבוד כדור, אבו דאש מאבד גם הוא, רמי דאר מחלץ, מסר את הכדור שמאלה לקטעני, מכניס כדור לתוך הרחבה, מוסרי שם רגל, הנה ההזדמנות של אמיר, פחות מדקה, הקפטן מוחמד אוואד, מספר 14, רמי דאר, ימינה, נוג'ירת יעבור את קו מחצית המגרש, מוסר את הכדור ימינה לאדם, שוב אדם, נכנס מחליף עם רגל שמאל, מכניס כדור לתוך הרחבה, אבל שבי יוצא, אין סיכון של השער, החל לרדת גשם, עוד 20 שניות לתוספת, אנחנו נראה את השופט הרביעי מג' רושרוש, כמה זמן יוסיף לנו, הנה מכאן אנחנו רואים את החמש דקות כבר מוארות. הוואד, חמש דקות תוספת, מעכשיו חמש דקות, הפעלנו סטופר, רמי דאר ינסה אולי להעמם כאן את ראשון לציון בשניות האחרונות ולאזן את התוצאה ל-2-2, את ההזדמנויות כבר היו להם, הנה שון מלכה מנסה לעבור, לא מצליח, מחמוד אבאס, אבו דאש, שוב מחמוד אבאס, כדור קדימה, אדם מנסה, לא מגיע, דרוויש מחיק לא טוב, עכשיו מגיע אורי זוהר, כדור חוץ לזכותה של פרדיס, מחמוד אבאס, עוברת מלכה, עדיין עם הכדור, צריך כבר להפוך צד, יותר מדי זמן הם פה, אבו דאש, רמי דאר, נוג'ירת, בניסיון להכניס את אדם, אין נגיעת יד, הכדור פגע בכתף של כדורי, נוג'ירת לוקח את כדור החוץ, צריכה למהר פורדיס, הנה רמי דאר, לכיוונו של הבלם, עלה לעזרת ההתקפה, הנה מחמוד אבאס, יכול לקבל בעיטה, חייב השופט לתת לו, סידר לעצמו בעיטה, אתה יודע, הכין את הגוף לרגל ימין, היה נותן פצצה לכיוון השער, אבל למזלו הרע, יוני קלאז, השופט נעמד לו על הדרך, שוב הנה מחמוד אבאס, מכניס כדור לתוך הרחבה, כדור עם מרחיק, קוניצקי, חוץ לזכותה של ראשון לציון. כדורי בועד קדימה לעברו של קצב. הוועד הקפטן מרחיק. קוניצקי לוקח. עליו אביר נפיע, אמיר נפיע. כדורי מקבל את כדור החוץ. עוד התקפה של פורדיס מתקדמת לה עם רמי דאר. שמאלה מקבל קטעני המגן השמאלי. לידו אבורס, משאיר לאבורס. מחמוד אבאס. רמי דאר, אבאס. כל השחקנים בחלק המגרש. הנה כדור עולה לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה שם של הבלם על יזבידת, לא מגיע. אבל יזבידת הבלם כבר בדקות האחרונות משחק כחלוץ מרכזי. מוותר את פורדיס על חלוץ, על בלם אחד. הנה התקפה של כדורי, עובר אחד, עובר שניים, לא, שם שם הרגל, הוואד. אמיר נפיע, אמור להוציא את הכדור לרמי דאר. הוואד, הקפטן. מוחמד אבו דאש, רמי דאר, ימין הנוג'ירה, צריך להתקדם, לעבור את קו מחצית המגרש. הנה הוא מעלה את הכדור. לעברו של הבלם זבידת,
מגיע עד שון מלכה. דקה וחצי. זה מה שנשאר. פול ראשון צריכה להחזיר את הכדור כמה שיותר, אבל שון מלכה מאבד, ושוב הכדור יעבור לפורדיס. נתנה פה פייט בלתי רגיל, הובילה 1-0, פיגרה 2-1 ובדרך. היו לה שתי החמצות ענקיות. אבס מעלה כדור. הנה הצירה, לא מספיק טובה, הרחקה. רמי דייר. ימין הנוג'ירת. עוד דקה. אדם. הנה מוסר לנוג'ירת. אבו רס משאיר את הכדור לחוץ. פחות מדקה לתוספת. 2-1 ראשון לציון בדרך לסיבוב ח' ואולי לפגוש קבוצה מליגת העל. נוג'ירת מוציא. מה פוסק השופט? עכשיו הוא פוסק קרן. קרן, אולי ההזדמנות האחרונה במשחק לזכותה של פורדיס. השעון אומר 30 שניות וכנראה אחרי הקרן יסתיים כאן המשחק. כולם למעלה. כולם מתגוננים על השער של ראשון לציון, אלה בכתום ואלה באדום לבן רוצים לאזן ל-2-2. מחמוד אבס עם הקפטן. הנה הכדור לתוך הרחבה, מה זה כדור כל כך חלש? קרן אחרונה צריכה להיות ממש לתוך הבלגן. 10 שניות אחרונות, האם תספיק? הנה אמיר, כדור רוחב. הרחקה, שון מלכה, משתלט. עכשיו ראשון לציון! יוצאת קדימה, אבל היא לא צריכה יותר לצאת קדימה, משום שהיא הפכה כאן את התוצאה ל-2-1, אחרי שפיגרה 0-1 משער של מוחמד אבו רס בדקה 49.